אז מה זה בעצם קווים מנחים קליניים? אגודות של רופאים יושבים ומומחים באיזשהו תחום מסוים, למשל יתר לחץ דם או סכרת, הולכים וקוראים את כל הסטאדיס, כל ה-clinical trials האחרונים, החשובים שנעשו, ומנסים לסכם אותם באיזשהו מסמך שהוא לרוב טקסטואלי, תכף תראו דוגמה. והמטרה היא שהידע הזה שהצטבר, אפשר לסכם אותו באיזשהו מאמר שממליץ על דרכי פעולה אפשריות. הוא נותן קווים מנחים, זה משהו שמיועד לרופאים, זה לא בדיוק תעשו ככה א', ב', ג', זה לא משהו מאוד חד, זה קווים מנחים. והרעיון הוא שיש לזה כמה benefits. אחד זה כמובן שאיכות הטיפול תעלה אם רופאים יעמדו לפי הדברים ה... ה-Evidence Based, האחרונים בתחום, אז איכות הטיפול ת, תעלה. דבר נוסף שמטריד תמיד פציינטים זה הוורייביליות, הולכים לשני רופאים, מקבלים שתי דעות שונות. זה מאוד הרגשה לא נוחה לפציינטים, רוצים להקטין את השונות הלא מוצדקת ורוצים גם למנוע ניצול לא נכון של משאבים, בדיקות מיותרות שרופאים מזמינים וכולי. אז איך באמת נראה גיידלין קליני? Uh, זה יכול להיות מסמך של חמישה עמודים, זה גם יכול להיות חמש מאות עמודים. Uh, בדרך כלל יש איזשהו סקשן שמרכז את ההמלצות בטקסט, ובחלק מה יש גם איזשהו אלגוריתם קליני, מין flow chart, שמסכם את רוב ה-recomendations, את הדברים <laughs> העיקריים, וזה עוזר uh, לקוראים להבין את הרעיון העיקרי של ה את ה-recomendations העיקריים, ולסדר אותם כאיזשהו תהליך טיפולי. עכשיו, איך באמת נראה מחזור חיים כזה של בניית גיידליין? אז באמת, כמו שאמרתי, עושים את הליטרצ'ר ריוויו, ועדת הרופאים מייצרת איזשהו מסמך שעובר ריוויו פרוסס כמו מאמרים, ובסוף מפרסמים את המאמרים האלה בז'ורנלים מקצועיים. למשל, זורנל כמו צ'סט יכיל מאמרים שקשורים לנגיד היפרטנשן. ויש את הגיידליין הזה שמתפרסם והוא מופץ או על ידי הספרות המקצועית כמו שכל אחד ניגש וקורא כל רופא או כל מדען, וגם נשלחים פקטות כאלה של guidelines לבתי חולים, ומצפים שבאמת הרופאים יקראו כאלה guidelines, חבילה כזאת בשנה, ה מתעדכנים כל שנה שנתיים, אז זה לא מספיק שקראת פעם, אתה צריך לקבל, לקרוא את הכל, וכמובן לזכור ולהשתמש בהנחיות שנכתבו ב-guidelines. וכמובן אנחנו בסוף גם מקווים שההנחיות האלה יובילו לשיפור הטיפול הרפואי, אבל זה נושא שאני לא עוסקת בו. הנושא שאני עוסקת זה בעצם איך לייעל את העומס הזה של הצפת ידע ולנסות להקל עליו, על הרופאים שהם לא יצטרכו לזכור את הכל בראש, וזה נעשה על ידי מחשוב של guidelines. הרעיון הוא שבאמת בתקופה שעבדתי בסטנפורד התחלנו לפתח שפה שאנחנו קוראים לה גליף והיא מאפשרת לנו שיתוף בין של גיידליינס מקודדים. נניח יהיה צוות במוסד רפואי מסוים, הוא ייקח את הגיידליין טקסט, הוא יקודד אותו בפורמט שמצד אחד אנשים יכולים להבין, אתם תראו, מצד שני גם תוכנות מחשב יכולות לעבור ו... לקרוא את הקוד הזה ולפיו לספק אה, אה, המלצות אה, לרופא שהן מותאמות לנתונים של החולה שנמצא מולו כרגע. כלומר, אם ראיתם קודם, אנחנו, יש לנו התפצלות ימין שמאל, וזה למשל על, על פי איזה שהם נתונים קליניים של החולה, יש לו לחץ אדם מיוצב או לא, אנחנו ניקח את הנתונים מהמדיקל רקורד, נראה אם, אה, למה זה מתאים, אם זה ימין, נלך ישר ימינה, וזה ככה יקל על, ה, אה, על הרופא. אז אנחנו בנינו סט של כל מיני כלים שמאפשרים לעשות את הקידוד הזה של הגיידליינס. עוזרים גם לעשות, אתם תראו שלבים שונים, עוזרים לעשות את הוולידציה שלהם והטסטינג. והכנו מין ספרייה של גיידליינס מקודדים, והרעיון היה שמוסדות שונים יוכלו דרך האינטרנט להוריד גיידליינס, לעשות להם אדפטציה לסביבת הבית חולים הספציפי או קופת החולים הספציפית שלהם. ולשלב ולעשות אינטגרציה בין הגיידלינס המקודדים למערכות מידע שונות, כמו מערכות הנתונים הרפואיים ומערכות שעוזרות להזמין תרופות או להזמין בדיקות מעבדה. ומה שרציתי בעצם לתאר לכם זה את השלבים הרבים, ואני קיצצתי אפילו חלק כי ידעתי שיש רק 20 דקות, כדי ש... איך אנחנו מתחילים מהגיידליין שהוא נראה כמו טקסט, לגיידליין שאפשר באמת להשתמש בו והוא ממוחשב. אז אנחנו מתחילים בשלב הראשון בקידוד, אבל הקידוד הזה הוא מאוד קשה. למשל, הנה משהו, איזה פסקה, משפט טיפוסי מגיידליין, Uh, in patients who are not very ill, the physician might want to think about proscribing drug x. זה ממש ציטטה מגיידליין. Uh, יש כאלה שהם פחות uh, vague, אבל uh, הנושא הזה של חוסר בהירות הוא לפעמים uh, תוצאה של uh, תהליך כתיבת הגיידליין. יש שם פאנל של רופאים, צריכים להגיע לאיזשהו קונסנזוס, ויש דעות שונות, ובסוף כותבים משהו שהוא יותר uh, vague. שכולם מסכימים עליו. אחר כך אנחנו צריכים גם לקודד את זה, אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, איך נגדיר באמת מה זה very Veryil, ואז אנחנו צריכים לקבל את ההגדרות האלה שלא תמיד מופיעות בגיידליין. עכשיו, כמובן, יש המון, המון ידע במסמכים האלה, שבאמת לפעמים הם מאות עמודים, ואנחנו רוצים לקודד את זה ולייצג את זה בצורה כזאת שמצד אחד באמת אנשים יבינו, כי רופא צריך לבדוק ולראות שהגיידלן שאני הצגתי הוא באמת מראה את הידע הרפואי ולא איזו הבנה שלי לקויה, okay. ומצד שני, שבאמת תוכנת מחשב תוכל לרוץ על זה. יש המון בעיות של טרמינולוגיה שבפיישנט דייטאבייס משתמשים במילים מסוימות ובגיידלן במילים אחרות ואיך בכלל נוכל להבין שאריפמה ורדנס זה דברים קרובים, האם הם בדיוק אותו דבר או לא בדיוק אותו דבר וכמובן נושא אחר זה אינטגרציה, הרעיון שלנו היה של שיירינג, איך נוכל לקודד את הגיידליין פעם אחת ולהטמיע אותו בארגונים שונים שיש להם מערכות מידע שונות. אז פיתחנו דברים בשפה שיקלו על השיירינג, אז השפה נקראת גליף, והיא ממדלת תדריכים קליניים או קווים מנחים קליניים כאוסף של סטפס, גיידליין סטפס. אני אראה לכם ישר דוגמה. Ee, זה גיידליינד שפיתחתי יחד עם פרופסור קרניאלי מבית חולים רמב״ם וזה מטפל בבעיות רגליים של חולי סכרת. ומה שאתם רואים, יש לכם את העיגולים הצהובים שמסמנים לנקודות התחלה וסוף או איזשהו מצב קליני של חולה שהוא ממנו אני מתחילה וממנו אני מסיימת. ויש לי הרבה פעולות, פעולות שמופיעות כריבועים ירוקים. והן אומרות לי, למשל, שאני אוספת היסטוריה של הפציינט, ואני בודקת, למשל, בדיקה של כלי אדם, בדיקה נוירולוגית וכולי. אני עושה את הפעולות האלה במקביל, מתכנסת, ואחר כך אני יכולה לפנות לכל אחד מהתתי גיידליינס שכל אחד מטפל במשהו אחר. למשל, הגיידליין פה... מטפל בזיהומים בכפות הרגליים של חולי סכרת. ואם אני עושה זום אין לתוך התת גיידלן הזה, אני רואה שמאחוריו מסתתרת עוד רשת גדולה של פעולות. כאן אתם רואים כבר פעולות שונות, לא רק actions, אלא גם decisions, משני סוגים, אתם רואים לפי הצבע של המשושים. חלק מהדיסיז'נס זה דיסיז'נס שאנחנו יכולים לתת קריטריון לוגי שעל פיו נוכל להחליט האם למשל יש לחולה הזה זיהום, כן או לא, ואנחנו יכולים להחליט את זה על פי נתונים קליניים שלו. למשל, כאן אתם רואים את הקרסר, אתם רואים כאן איך אנחנו מחליטים שלמישהו יש זיהום. אז יש המון דרכים שונות, ואנחנו כותבים איזשהו ביטוי לוגי, שאתם רואים שיש שם הרבה אורים ויש גם אנדים, ואנחנו יכולים לראות למשל, שאם יש קומבינציה של לימפ, אדנופתי ורדנס, אז נוכל כבר לקבוע שיש זיהום. ויש גם כל מיני שילובים אחרים, מתוך הנתונים שנמצאים בתיק החולה הממוחשב, אנחנו יכולים לקבוע בצורה די אוטומטית שיש זיהום. החלטות אחרות, למשל, האם הרופא יטפל לבד או יפנה לאיזושהי קליניקה, זה לא החלטה שאנחנו יכולים, הגיידלין לא נתן לנו מספיק אינפורמציה בשביל לקודד אותם, בשביל לנסות לתת איזשהו קריטריון החלטה חד. אז את ההחלטות האלה אנחנו משאירים למשתמש, והוא יחליט בעצמו, בלי שום קריטריונים שאנחנו נותנים לו, לפי מה הוא יטפל בזיהום. אנחנו רק יכולים להגיד שאם הזיהום הוא מסכן את הכף רגל ויש כל מיני בעיות של כריתה של אצבעות, שלפעמים זיהומים נוראיים, אז אז אנחנו נחסום לו את האפשרות של לטפל לבד באנטיביוטיקה וישר הוא יגיע לאפשרות של הפנייה לבית חולים. אז זה סוג הקידוד שאנחנו עושים ובתוך השפה שלה אנחנו מנסים להשתמש בהרבה סטנדרטים שקיימים בתחום. אחד מהסטנדרטים זה להשתמש בטרמינולוגיה מקצועית וכל אחד מהדאטה אייטמס האלה אנחנו נותנים עבורם קוד שמגיע ממילון רפואי סטנדרטי, למשל מסנומד-CT או ממילונים אחרים. אנחנו משתמשים גם בסטנדרט לכתיבת אותם ביטויים לוגיים. והשפה שאנחנו משתמשים בה היא מבוססת על ה-harden syntax, שפה שפותחה במיוחד לכתיבת קריטריונים להחלטה הרפואיים. והסטנדר השלישי, אז כאן, רגע, סליחה, כאן אתם רואים באמת שזה קוד מתוך איזשהו מילון, ואתם רואים שיש גם שימוש במחלקה מסוימת של סוג נתונים. ולנו יש שלוש מחלקות של סוגי נתונים, אובזרבציות כמו פה על החולה, או מדיקיישנס שנמצאים, ניתנו לחולה. או פרוצדורות רפואיות כמו ניתוחים. וההבניה של איזה פרטי מידע מופיעים באובזרבציות, למשל באובזרבציה יש איזשהו value, במדיקיישן יש איזה מינון, כל ההבניה הזאת נעשית לפי גם כן מודל סטנדרטי של Health Level 7 שמדבר על איך מבנים נתונים רפואיים. אז אחרי שעשינו את הקידוד הזה, Uh, ודילגתי כאן על שלב איטרטיבי מאוד ארוך שעושים uh... ולידציה עם מומחה, עם רופא שיושב ומסתכל קודם על הדיאגרמות ואחר כך על הקוד הזה של הקריטריונים הלוגיים ורואה שבאמת מה שאני הצגתי, הבנתי נכון את הטקסט וזה לא, הרבה פעמים לא קורה ויש הרבה איתרציות. ואחר כך צריכים לחשוב בעצם איזה התאמות עושים לגיידליין, שאני התחלתי מאיזה גיידליין שפותח בארצות הברית לבתי חולים ופרופ' קרניאלי רצה שהגיידליין יוטמע בישראל ב שימוש של רופאי משפחה. אז הסביבה היא סביבה שונה והיינו צריכים לעשות כל מיני התאמות. אז הסתכלנו מה בעצם היינו צריכים, מה היה חסר לנו בגיידליין המקורי. אז כמו שאמרתי, יש דברים שלא מוגדרים, ראיתם שם Very Hill, אז זה לא מה מהגיידליין שאנחנו בחרנו, זה, אנחנו בחרנו בגיידליין קצת יותר טוב מהבחינה הזאת, אבל עדיין היו עשרה מושגים שניתנה להם מילה שם, כמו למשל infection. ולא הוגדר איך אני יכולה להשתמש בנתוני פציינט בסיסיים כדי לדעת אם יש אינפקשן, כן או לא. אז את הידע הזה של חלק מהמושגים, שני מושגים, הייתי צריכה לדלות מרופאים ברמב״ם שהשלימו לי אותו. אחר כך גם הייתי צריכה להסתכל, אוקיי, ואיזה דאטה יש לי במדיקל רקורד שלי, האם כל הדאטה נמצא או לא. אם הדאטה לא נמצא, לא, לא אוכל להשתמש בהגדרה שלא אוכל לקבל עבורה דאטה. אז עשינו גם שינויים בניסוח הקריטריונים הלוגיים לפי הדאטה שהיה. יש גם שינויים שקשורים לסביבת העבודה. למשל, בבית חולים אפשר לתת כל מיני סוגי אנטיביוטיקות, גם זריקה לווריד. אבל אם זה לרופא משפחה והוא שולח רופא הביתה, חייבים להתאים רק אנטיביוטיקות לשימוש דרך הפה. ויש עוד סוגים שונים, אני, בשביל לקצר אני אקפוץ. השלב הבא היה באמת לקחת את הגיידליין הזה ולשלב אותו עם איזשהו medical רקורד, ובשביל זה מה שעשינו מראש זה היינו צריכים בעצם להסתכל מצד אחד על המושגים של הגיידליין, מצד שני על ה, איזשהו, לדבר עם איזשהו דאטאבייס אדמיניסטרטור שמכיר את הדאטאבייס שפיתח פרופסור קרניאלי ברמב"ם. והיינו צריכים להבין איזה, איך לקשר מושג בגיידליין למושג בדייטאבייס. וזו לא הייתה עבודה פשוטה. מראש, כשאני רק הסתכלתי על הדברים, 35 מתוך 68 דייטה אייטמס לא ידעתי איך לקשר. וזה היה שלב קשה, הוא היה מצריך עבודה של הרבה אנשים יחד, שכל אחד מבין חלק אחר של הבעיה, יותר טכנית או יותר רפואית, וביחד עשינו את המיפויים האלה. <clears throat> והמיפויים לא היו פשוטים, כי לפעמים היה יכול להיות, הגיידליין מדבר האם יש אלסר, האם יש קיב והדאטאבייס נורא מפורט, הוא, הוא אומר בדיוק מה הלוקיישן של קיב, זה ברגל ימין בעקב, או ברגל שמאל בזרת, והייתי צריכה להגיד שכל הדאטה השונים האלה מקבילים למושג אחד של קיב Uh, ועבודה שמה שעשינו uh, בעקבות זה, זה להגדיר פטרנס שונים של uh, מיפויים ולהקל אחר כך, uh, לפחות טכנית, על uh, סוגי מיפויים שקיימים. Uh, אני יכולה לתת לכם... Uh, עוד דוגמאות של סוגי מיפויים שהיו, לפעמים הגיידלן מדבר במילים מאוד אבסטרקטיות, האם היה שימוש באנטיביוטיקה, ובתוך המדיקל רקורד אין לנו, לא יופיעו לנו סתם אנטיביוטיקה, יופיע מינון מסוים של רפפן כדורים 500 מיליגרם, או מוקסיפן, סירופ. איזשהו מינון אחר. אז אנחנו צריכים לעשות את ההתאמות האלה, שיש איזו היררכיה של מושגים שמתחילים מאנטיביוטיקה לפניצילינים וארטרומיצינים וכולי. Okay. וכמובן, בעיות של המרת יחידות מדידה ודברים אחרים. אחרי שכל הגיידלן כבר היה ממופה ל-Medical Record, עשינו שלב של טסטינג uh, מול פיישנט data, זאת אומרת כבר היה ולידציה שהרופא אמר שהידע שהצגנו היה נכון, עכשיו רצינו לבדוק אם uh, פיישנט um, data מסוים, האם הגיידלר נותן המלצות שהרופא מסכים עליהן. זאת אומרת, לראות את ההתנהגות, האם גם בהתנהגות היא התנהגות נכונה. אז השתמשנו בגליף, זה השפה, וגליף אקסיקיושן אנג'ן, זה תוכנה שפיתח דונג ון וונג, אחד השותפים שלנו כשעבדתי בארצות הברית. ואז אתם רואים את הגיידליין בגליף מוצג על המסך, מסומנת לכם, המקום שבו אנחנו נמצאים בגיידליין מסומן, וכשעושים, לוחצים על נקסט, אז זה מסמן את הקופץ לשלב הבא שהוא מחשב שצריכים ללכת אליו. אז למשל, כאן הייתה איזושהי שאלה, מה היה הריסק קטגורי של, הפ של הפציינט? האם יש לו בעיה של נואופתיה, בעיה של כלי דם, ולפי זה הם רואים את רמת הבעיות שיש לו והריסק שלו לפתח עוד קיבים? ולפי הגדרות, כמו שהראיתי לכם קודם, קריטריונים לוגיים מאוד מסובכים, אפשר אוטומטית לקפוץ לאחת מארבע האופציות שמסומנות פה בצהוב. אז עשינו ארצות רבות עם גם patient data שאנחנו המצאנו בעצמנו, לבחון כל מיני קומבינציות של האלגוריתם, וגם עם patient data שבאמת לקחנו מהמדיקל רקורד עצמם, ושני רופאים עברו על כל ה... על כל ההתנהגויות האלה של האנג'ין, מה האנג'ין ממליץ לעשות, ובדקו שהכל בסדר. אז זה היה שלב הטסטינג. ובהתחלה היינו די נאיבים וחשבנו שאחרי שנפתח כזה מנוע יפה שבאמת נותן את כל האדווייס, נוכל להביא את זה לרופאים והם ישתמשו. אבל מזל שלא לא עשינו את זה, דיברנו עם איזה רופא שניים לפני זה, והם אמרו, מה פתאום, אנחנו נמצאים עם הפציינט שמונה דקות, ואנחנו לא נוכל לעשות קליקים כאלה, נקסט, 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 ושום דבר, אנחנו רוצים לקבל בוטום ליין, אולי נסכים להסתכל על זה שורה אחת. אז לקח לנו עוד שנה עבודה שעשו כמה סטודנטים בחוג שלנו, לאסוף דרישות ממשתמשים עתידיים ולנסות לפתח ממשק משתמש, שהוא בהתאם לזה שהם רוצים רק לראות שורה אחת. אז הם לא רואים רק שורה אחת, אבל בחלק העליון הם רואים את ה recommendations באמת באיזה שורה, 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 ולמטה בחלק התחתון זה אם באמת אנחנו חייבים, חייבים, חייבים עוד איזה... החלטה שהם יכולים לעשות ואנחנו לא יכולים לחשב לבד, אנחנו מציגים להם. אז כאן אתם יכולים לראות למשל order culture from wound, referral to hospital perform uh, limp threatening diagnostic procedures including, רשימה שלמה של בדיקות, וכאן הרופא צריך להחליט uh, איזה אמצעים הוא נותן לחולה כדי להקל על העומס על הרגליים, uh, נגיד uh, הוא נותן לו מקל, או אומר לו תשכב במיטה, או כל מיני אופציות, והוא יכול למלא כאן משהו, כאן משהו, ולהתקדם. ועשינו באמת איווליואציה של היוזר אינטרפייס הזה, קיבלנו תוצאות מאוד יפות, ואז השאלה היא משתמשים בזה. ואז נקלענו לבעיה חדשה, שה... גיידלין <guiden> הזה, שלקח לנו הרבה זמן äh, לפתח אותו, עובד עם מדיקל רקורד מסוים שפותח äh, ברמב"ם, ובמדיקל רקורד <gul> הזה לא מכניסים נתונים. אז äh, אם לא מכניסים נתונים, אז גם לא משתמשים. Uh, בתדריך. אז איפה אנחנו uh, נמצאים בעצם עכשיו? Uh, פרופסור קרניאל יצר uh, קשר ביני לבין uh, ארגון האינדוקרינולוגים uh, הקליניים האמריקאי, והם uh, רוצים שאני אעזור להם לפתח גיידליין שממוחשב על פי תדריך רפואי שהם כתבו, שהוא מאוד דומה לתדריך הזה, גם כן לבעיות רגליים של חולי סכרת, ואת התדריך הזה הם רוצים שהוא יהיה על ה-web שלהם באיזה אופן אינטראקטיבי. Uh, TV. אז אני עוד לא יכולה להגיד לכם שה בשימוש לצערי, אבל uh, ניסיתי להמחיש לכם שזה לא קל לפתח guideline, uh, אם מפתחים אותו זה יהיה מצוין, אם אפשר יהיה לעשות לו sharing, והכנסנו את כל ה שיאפשרו sharing לתוך השפה שלנו, שאנחנו קוראים להגליף.